לא נורא. וואי, נראה איזה טיול כיף זה היה. מה היה? היה טיול כיף. כן, מאוד. היום הגבתי לך. כן. תשתי תה. שתיתי כבר 3 מאז שקמתי. שתיתי גם ברק, לקחתי דבש. יואו, זה לא נורמלי. זה כל יש לך. תשאירי שיר. נראה לך. תשאירי שיר. תשאירי, נו. בוא נראה מה זה היה, תשאיר שיר. אני לא שרה שום שיר עכשיו. יואו, איזה קול יש לך. שלא תקליט אותי בבשו. נראה לך? יואו, זה קול מצחיק. כן. טוב, אז מה אני אגיד לך? תרגישי טוב. תודה. אני אתחבר על שיהיה לי יותר קל לדבר שם. טוב, יאללה, ביי.